אני חושבת שהתשובה היא שהעולם גדול יותר מרחשי הלב. רחשי הלב זה דבר מופלא ונהדר, ואותנטי לחלוטין, וחייב תמיד להיות חלק מאוד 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 גדול של מי שאנחנו, הקשב לעצמנו. אבל החיים של כל אדם, ובעיקר של האדם היהודי, הם יותר מרק רחשי הלב. רחשי הלב זה אומר מי שאני. אני נולדתי, אני אחיה 100 שנה, אם בגבורות, 120 שנה, אולי הדור שלכם כבר 120 שנה, הדור שלי פחות אפילו מ-100 שנים. וזה חלק קטן נורא של ההיסטוריה. ואני, בתקופה שאני נולדתי, יש אופנה מסוימת של לבוש, יכולת מסוימת של טכנולוגיה, וסוג מסוים של רעיונות שמסעירים את העולם. וכל פעם מי שלומד היסטוריה רואה שהרעיונות האלה משתנים. אז להיות אדם יהודי זה להיות באותו זמן, גם לגמרי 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 אותנטי. מי שאני, אם אני מתפלל את התפילה שלי בלי רחשי הלב, זה לא שווה שום דבר. ויחד עם זה להיות גם כן מחוברת למשהו שהוא הרבה יותר גדול ממני. שהוא גם העם היהודי שהוא עם שרץ לאורך הרבה מאוד שנים. זה לא רק להיות יהודי היום, זה להיות מחוברת באופן עמוק ליהודים שהיו פעם וליהודים שיהיו אחר כך. זה אותו דבר, זה מין שרשרת ארוכה כזאת. וגם ההבנה העמוקה שאני לא המקור של המוסר. אני לא המקור של מערכות היחסים בין אדם לבין בורא עולם. אני צריכה, המשימת חיים שלי זה להתחבר למשהו שהוא גדול יותר, שניתן עוד בסיני, כן? ראיתי אחד שבו ריבונו של עולם התגלה לעולם היהודי ואמר, זה יהיה הקשר בינינו. אני אלוהים ואתם העם. והקשר בינינו מבוסס על קיום המצוות. זה בסיסה של הברית. והיהדות האורתודוקסית ממשיכה לרקום את הברית הזאת. וכל הזמן לפרש אותה. ולהתאים אותה לזמננו. אבל זה מין קשר ארוך כזה. זה לא רק אני פתאום עכשיו פוקוס עליי. זה פוקוס עליי והתכתב עם שאר המציאות שלי.